זה תם שלום גד. אדוני הנשיא, כבוד היושב ראש, חברי הכנסת, אני עומד לפניכם היום בתחושה עמוקה של אחריות ושליחות בשם משפחתי ובשם חבריי כדי לדרוש את מה שאני יודע בוודאות שהוא שלי. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, אני צריך מנהיג. אני צריך מנהיג שיודע לדבר ושיודע להקשיב. אני צריך מנהיג שיודע לעשות את מה שצריך ושלא מפחד לטעות. אני צריך מנהיג שיודע לשתות ולא מפחד לשיר שצריך. אני צריך מנהיג שיודע לחשוב. רבותיי, בימים אלה אנשים חוגגים שנה חדשה, נדבש מפרחי הרע ורימונים משנה שעברה. הם קוראים ברך ופותחים לוע, ואיש במדים זורק פנימה כדורי עופרת ועוגיות אבק ואומר, זה הגוף שלי, זה הגוף שלי. בימים אלה אנשים שותים מצנבים ללוח, חומצה וקוראים לזה יין. כבוד הנשיא, חברי הכנסת, היום הסתכלתי לאשתי בעיניים ואמרתי לה, אנחנו לא נתבייש בילדים שלנו. את תפסיקי להילחם בקמטים האלה. אנחנו נפיק הנאה מיוחדת. שהיד שלי תעבור בשיער השיבה שלך. החיים יהיו חלק בלתי נפרד מחיי היום-יום. שנינו נאהב את החזן הפול שלך ואת הסנטר הכפול שלי. זה ייקח זמן. רוב הסיכויים שזה יקרה הרבה אחרי שנמות, אבל זה יקרה. לאט, אבל בטוח. כך אמרתי לאשתי היום. אנחנו נשאיר את החור הזה מאחורינו. החור הגדול שאנחנו מנסים להנחיל לילדים שלנו, להורים שלנו, לכלבים שלנו. צריך לקבור את החור הזה. צריך לחפור בו עמוק באדמה. לשים בו את החור. לחסות אותו טוב טוב, לשים עליו מצבה ולא לכתוב עליה שום דבר. סבא שלי היה אומר, לפעמים כדי להיות בכיוון הנכון צריך לשבור רגל. ואני לא חכם גדול, אבל גם לא טיפש, כך שאני נופל בין הכיסאות. ובדיוק בגלל זה, חבריי נכבדים, אני צריך מנהיג. אני צריך מנהיג שיודע לקרוא. אני צריך מנהיג שיודע לרקוד, אני צריך מנהיג שיודע לאהוב, אני צריך מנהיג עכשיו!